בחזרה אליך, יורם, סליחה, אורי, התחלפתם. כן, תודה מנשה. את עמוס מנסדורף נראה מיד. 70-65 למערב במשחק בסיאטל, וצופים רבים מתקשרים אלינו ושואלים לגבי תחרות ההטבעות, שהיא חלק מהאירועים סביב משחק האולסטארס. ובכן, התחרות כבר התקיימה אתמול בהפסקת משחק ותיקי ה-NBA, שהיה גם הוא בסיאטל. המנצח בתחרות ההטבעות היה מייקל ג'ורדן, והוא הקדים בסדרה של הטבעות מריבות את ג'רום קרסי. בתחרות קליעות 3 הנקודות ניצח, וזה כבר עניין של הרגל, לארי בירד, ששמר על תוארו מן השנה שעברה. אנחנו רכשנו את הזכויות לתחרות ותשודר בהרחבה באחת מהתוכניות הקרובות שלנו. אנשי ה-CBS עסוקים בשידור של משחק הערב ולא התפנו להעביר אלינו קטעים מן התחרות הזאת. כל זאת משהו מן האווירה בעיר סיאטל הנמצאת במדינת וושינגטון בצפון מערב ארצות הברית. זאת העיר המארחת את משחק האולסטארס. השחקנים הכוכבים הגיעו לעיר לפני כמה ימים ומעוררים שם עניין עצום. כולם פנים מפורסמות, ראינו את מג'יק וגם איזיה תומאס, מוכר כמובן לכולם. דרך אגב, הכרטיסים למשחק הזה נמכרו מזה זמן רב. תושבים רבים מהאזור כולו באו לסיאטל כדי להשתתף בחוויה. סביב המשחק התפתחה תעשייה שלמה, וזה כמובן אופייני מאוד לספורט בארצות הברית. משחק כמו האולסטארס פשוט מצוין לעסקים. וממש בימים אלה מארחת סיאטל אירוע נוסף, אליפות ארצות הברית בהחלקה על הקרח. אבל עיקר העניין, לא לדאוג, מתמקד כמובן במשחק הכדורסל. והמרואיין מכולם, דוקטור ג'יי, הופעה האחרונה שלו במעמד כזה, והוא זוכה בכבוד עצום בעיר כולה. ואתמול בערב, גם כן בסיאטל, היה קונצרט של ג'פרי אוסבורן, והכל ביחד הופך את העיר למוקד העניין בארצות הברית בימים האחרונים. ושאר אירועי המחצית שיש לנו עבורכם קשורים כולם לספורט האמריקני, וראשית מנקודת מבט שלנו, סיפורו של עמוס מנסדורף. הוא שיחק מצוין, היו לו חבטות גדולות, כך אומר ג'ון מקנרו על יריבו בחצי גמר אליפות ארצות הברית באולמות עמוס מנסדורף. מנסדורף ניצח במערכה הראשונה 7-5, אבל בהמשך היה זה בכל זאת מקנרו 6-2-6-3, והוא עלה לגמר. הלוויין סיפק לנו הערב קטע קצר מן המשחק הזה, מיד תראו אותו. 17,000 צופים בספקטרום, כל הכרטיסים נמכרו והמשחק שודר מחוף אל חוף בארצות הברית, מנסדורף בגבו למצלמה. עד למשחק הזה ניצח מקנרו בקלות, המערכה הראשונה נגד מנסדורף הייתה הראשונה שנוצח בה בטורניר, 5-7. מומחי טניס בארצות הברית רואים במנסדורף מועמד לטפס אל בין 20 הראשונים בעולם כבר השנה. הוא זכה היום להרבה מחמאות. ועכשיו נקודת ההכרעה במשחק. ולאחר שעתיים ועשרים דקות, ניצחון למקנרו 5-7, 6-2, 6-3, משחק טניס שגרם הנאה רבה לצופים בעולם וגם מעל מרקעי הטלוויזיה. עמוס מנסדורף חלק מהצמרת העולמית. ג'ון מקנרו ישחק בגמר נגד בן ארצות טים מיות הלילה. ובאירועי הספורט הגדולים בארצות הברית מתייחסים למחצית כהצגה בפני עצמה. 10 מיליון דולרים היה מחיר ההפקה של אירועי המחצית במשחק הסופרבול בהשתתפות 2,000 שחקנים ורקדנים. הוליווד חוגגת בימים אלה 100 שנות יצירה, וזה נושא הצגת המחצית. המשתתפים הבולטים, השחקנים הוותיקים מאוד, ג'ורג' ברנס ומיקי רוני. תראו. Disneyland salute the 100th anniversary of Hollywood, the land of make-believe.
her when a Sunday football game. Better than the Super Bowl? Yup. And then we'll come to show them all a thing or two. We're gone again and straight, just what a champion can do. Stand back, everyone. I'm gonna get us all out of here. Let's go! המשחק השנתי של ה-NBA, המזרח נגד המערב, משודר במימון חברת תדירן, יצרנית מקסי גלקסי, מקרר בעל תקן כפול, תקן ישראלי ותקן אמריקני.